גם שופט בית משפט השלום בנצרת נחרד כאשר צפה בתיעוד הקטטה האלימה הזאת. תמונה חמורה ביותר של התנהגות ברוטלית, אמר השופט סוהיל, המגיעה כדי מעשי פוגרום. זה קרה בתחילת החודש, יום שישי בלילה, מתחם צימרים במושבה יבניאל. ויכוח מתפתח בין קבוצה מהיישוב שיבלי שמתארחת בצימר לבין קבוצה אחרת ממרר שהשתקנה בחדר הסמוך. הסיבה למחלוקת, מישהו מקבוצת מרר חושב שמישהו מאנשי שיבלי צילם אותו בלא ידיעתו בזמן שהיה בבריכה המשותפת שבין הצימרים. היינו יושבים, נהנים, פתאום מתנפלים עליי איזה 20 בן אדם, 10 ככה. עשו בלין, זרקו אותי מעל שתי צלעים, בגובה של אולי של 2 מטר. כתב האישום שהוגש השבוע נגד 4 תושבי שיבלי מתאר את התפתחות הקטטה האלימה. אחד מהנאשמים שבר בקבוק זכוכית על ראשו של אחד מתושבי מרר. אותו התושב הותקף בהמשך באמצעות אלות. הנאשמים שברו שמשות מכוניות. מכאן הם משליחים מנגל בוער אל אחת מהן. כשניסו להימלט, התנגחו באחת מניידות המשטרה. הנאשמים טוענים שמכיוון שהקבוצה ממרר כוללת אנשי כוחות הביטחון, בהם קצין צהל בדרגת סגן אלוף, רק צד אחד בקטטה נחקר. המשטרה מנסה לשמור עליהם כי מופעלים לחצים מאוד כבדים על המשטרה שלא לחקור אותם באזרה. גם סרטון שמתעד אותם, תוקפים ומבצעים עבירות פליליות, לקח שבועיים עד שהמשטרה הועילה בטובה למצוא אותו לטענתה. במהלך חקירת הקטטה האלימה הזאת נרשמו גם כמה אירועים חריגים. אחד הנאשמים שנפצע הושפז בבית החולים פוריה, אך במהלך השפוזו תקפו אותו חבריהם של המתלוננים שנכנסו למרכז הרפואי על פי החשד בעזרת תעודת שוטר. אירוע שנחקר בנפרד. כנס כבר מה לא יכול, כנס כבר פנימה! נוסף על כך, לאחר מעצר הנאשמים הופצע בשירות בתי הסוהר הודעה להערכות מיוחדת לקראת קליטתם בחיל צלמון. מדובר בתקיפה של אנשי כוחות הביטחון, נכתב בהודעה, הנחיות ביטחון קפדניות להתנהלות הסגל מולם. מוכנות מבצעית גבוהה לכל מגע עם העצורים, לוודא כי לא יהיו השלכות של סגל תושבי כפר מרר כנגד עצורים אלו. עוד עולה מההודעה שבעבר, אחרי אירועים דומים, היה ניסיון של אזרחים לפגוע בעצורים שבכלא. יש לוודא מוכנות שער ראשי לאור אירועי העבר, אירוע הטרקטורונים, כך לשונה הנחיות. מלבד אותם שוטרים, היו שם גם אנשי כוחות הביטחון, שלמשטרה יש סמכות לחקור אותם. והמשטרה לדעתי בכוונה תחילה נמנעה מלחקור אותם על מנת לא לפגוע בעתידם למרות הדברים החמורים שהם ביצעו. משפטם של 4 הנאשמים שהובאו לדין מבין משתתפי הקטטה ייפתח באמצע החודש הבא.